בוקר טוב ממשטרת ישראל, תחנת חיפה. כמדי שנה אנחנו מגיעים לפה לבית חב"ד לבצע, לעזור באריזות לנזקקים. אנחנו מאוד שמחים, מאחלים לכולם חג שמח. אנחנו עוזבים עבודה שוטפת וקשה בשטח, עושים פסק זמן, באים לפה, תורמים. יחד איתנו יש את נוח שחקים של חיפה שעוזרים לנו, ואנחנו מאחלים לכולם חג שמח מתחנת חיפה.